תודה, אפרת. אוקיי, אז אנחנו מתחילים. אז קודם כל, שמי קובי, אני מורה לפיזיקה כבר כך וכך שנים, לא נגיד כמה יותר מדי. קודם אמרתי, אחרי זה הצטערתי שאמרתי יותר מדי שנים, אז לא נגיד. אבל יש לי מספיק ותק בפיזיקה, והשיעורים האלה, כמו שאפרת אמרה, באו כתוצאה מזה של למידה ולראות איך אנחנו יכולים להוציא את המקסימום מתוך הנקודות שיש לנו ומתוך הבחינה שיש לנו, ואיך להתאים את ההדגשים בצורה הכי חכמה וחשובה. עשינו את זה על מכניקה וחשמל, אנחנו נעשה את זה עכשיו קצת על מבט החקר. זה קצת שונה מאשר מכניקה וחשמל, טיפים פה הם שונים במהות, כי כאן המהות היא משהו אחר לגמרי. אז במה אנחנו נעסוק? אנחנו נדבר על החומר לבחינה, אנחנו נדבר על הציוד שצריך לניסוי ומה עושים, ואנחנו נדבר בכלליות על הרקע של כל הבחינה עצמה, במה היא עוסקת ואיפה צריכים לשים את הדגשים. אז בואו נתחיל. אז החומר לבחינה, אז טוב, אז לבחינת מבעת החקר, אי אפשר להתכונן למבעת החקר כמבעת חקר, כי היא מעבדת חקר. זאת אומרת, התלמידים לא יודעים על מה הם הולכים להיבחן. גם המורים לא יודעים. המעבדה, אתם תפגשו בפעם ראשונה במבחן עצמו, ואתם נבחנים בעצם על מיומנויות. אתם לא נבחנים בעצם על החומר התיאורטי, נגיד כמו במכניקה או בחשמל, או כמו תלמידים שנבחנים במעבדה רגילה. אז תלמידים שנבחנים במעבדה רגילה, הם יודעים על מה הם נבחנים. יש להם איזה חמישה ניסויים, ונבחנים הניסויים האלה. אתם יודעים בדיוק על מה הם הולכים להיבחן. ואז הם נבחנים גם על החומר התיאורטי של אותו נושא. מבעת החקר, הקונספט הוא אחר לגמרי. אני הולך לבדוק מיומנויות של תלמידים, איך אתם ניגשים לעשות ניסויים. ולכן, זה לא משנה באיזה נושא המעבדה תהיה, המיומנויות הן אותן מיומנויות. ולכן, כל פעם עושים איזושהי מעבדה בנושא אחר. אוקיי, אממה, כן נדרש לדעת מספר ניסויים שהם מה שנקרא מוגדרים כניסויי חובה. זאת אומרת, כדי לגרום, או כדי שהמורים לא יהיו מצב שבו יגידו, אנחנו לא מבזבזים זמן הניסויים, מלמדים רק חומר תיאורטי, ובסוף ניגשים לבעיית חקר, שתמידים מתמודדים בבעיית חקר, אז כן מאלצים את המורים ללמד מספר ניסויים, שהם מה שנקרא ניסויי חובה, שכל תלמיד, למרות שהוא ניגש לבעיית חקר, חייב לדעת הניסויים האלה, והניסויים האלה בעצם, במקרה הזה הם ארבעה, היו שנים שהם היו חמישה, עכשיו בגלל המלחמה זה ירד לארבעה. יש שתי ניסויים בחשמל, אחד זה כמה את החדקים, ואתם אמורים להכיר את הניסוי הזה, אתם אמורים לעשות את הניסוי הזה, או עשית את הניסוי הזה, ולדעת איזה נתונים מוציאים שם, מה עושים בניסוי, איפה מחברים את המד זה, איפה מחברים את המד מתח, מתי מודדים, כל הדברים, אתם אומרים לדעת, כולל שדה מגנטי של סביב, מה שנקרא גוונומטריה טנגנטית, ועוד ניסויים במכניקה שביצעתם, בדרך כלל המורים מלמדים חוק שני של ניוטון במערכת, שיש גוף אחד שנמצא על המסילה ואיזשהו גוף אחד באוויר, עושים פה שני ניסויים, מעבירים מסות, פעם שורים מסה קבועה, פעם שורים הכוח קבוע ומוציאים את הקשר, וניסוי השני שבדרך כלל עושים זה נפילת גופים, שמפילים גוף ונותנים לו לנפול. זה בעצם החומר לבחינה שאתם צריכים לדעת, זאת אומרת, אין לכם יותר מזה לדעת חומר תיאורטי.
אז זה אתם תיבחנו עליו, וזה אבל יהיה אך ורק 10%. זאת אומרת, יהיה איזה שאלה או שתיים, שאתם תצטרכו לענות על שאלה אחת בתוך שתיים, נגיד, וזה רק 10% מהציון הכולל של המעבדה. זהו. עכשיו לגבי הציוד. אז בציוד נדרש להביא סרגל שאורכו לפחות 20 סנטימטר, והם אמרו שאם אנחנו רוצים שיהיה יותר קל לבצע את הניסוי ולהוציא את המדידות, כדאי מאוד שהסרגל, הקצה שלו יתחיל מאפס. זאת אומרת, נקודת האפס תהיה בדיוק בקצה של הסרגל. כי ישנם סרגלים שהאפס שלהם לא מתחיל מהקצה, הקצה הוא בחתיכה, ואז מתחיל פתאום איזשהו אפס. אז זה ההמלצה. נותן כל מיני רעיונות למה דווקא את זה, אז אין לי מושג, אבל יכול להיות שאתם תצטרכו לשים את הסרגל על השולחן, ואז אם זה נגיד על השולחן או על איזשהו משטח, אז כאילו מאותו נקודה שהוא נוגע, אז זה בדיוק האפס. אז זה מביא יותר קל למדוד. ואם זה לא באותה נקודה שהוא נוגע, תמיד תצטרכו להחסיר איזשהו מרחק מסוים, ולא תדעו את המרחק הזה. אז זה נראה לי המטרה של למה דווקא נקודת האפס תהיה בקצה של הסרגל. טוב, אז לבחינה בעצם ישנם בגדול ארבעה חלקים מרכזיים ועוד איזשהו חלק אחרון שזה מדבר על הניסוי חובה, שזה בעצם רק 10% מהציון. החלקים מתחלקים, או כל החלקים מתחלקים בעצם לארבעה נושאים, שתיים מרכזיים שזה ביצוע ניסוי בסביבות הגרף, ועוד שתיים שהם פחות מרכזיים, שזה בעצם איזשהו רקע תיאורטי, ובסוף שאלות בנושא הניסוי. רוב הנקודות נמצאות כאן, זה רוב הנקודות. הקטע ההתחלתי זה תמיד איזשהו רקע תיאורטי על הניסוי. אוקיי, אז בוא נתחיל. אז קודם כל, אתם פותחים את הבחינה, אתם מסתכלים על הבחינה, מסתכלים על הציוד שיש לכם, קוראים בצורה מהירה את כל הבחינה, מההתחלה ועד הסוף, כולל החלק האחרון של שאלות על הניסוי חובה. קודם כל, קוראים את הכל. תנו לעצמכם קצת זמן לנשום, 10 דקות, קוראים את כל הבחינה, כדי לראות במי נוסף את הבחינה, אולי זה איזשהו נושא שאתם מכירים אותו. יכול להיות, מכירים אותו, אבל לא עושים ניסוי עליו, אבל איכשהו מכירים. וגם, תסתכל על ניסויים, על השאלות האחרונות של ניסוי החובה, שכבר אתם קוראים את השאלות, ואתם אומרים, אוקיי, זה אני כבר יודע, הכל טוב ויפה, כבר אני קצת רגוע. אז קודם כל, לקרוא בצורה מהירה, ולזהות על מה זה מדובר. דבר נוסף, אתם מתחילים עכשיו לקרוא בצורה מאוד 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 מעמיקה את תיאור הניסוי. תיאור הניסוי זה הדבר החשוב ביותר בכל מערך הניסוי של ניסוי החקר. מסיבות שבאת הניסוי הזה אתם צריכים לעשות לבד. זאת אומרת, אתם מקבלים דפים עם הסברים, ואתם חייבים להבין מה אתם עושים. עכשיו ישנם שני ניסויים ש... ניסויי חקר שמתבצעים. יש ניסויים שהם ניסויי חקר שיושבים על נושא שלמדתם, או מכניקה, או חשמל. זאת אומרת, אתם מכירים את החומר התיאורטי, או אתם אמורים להכיר את החומר התיאורטי. גם דוגמה, לא יודע, משהו על מעלה גלי זרם. אתם יודעים את חוקו, אתם יודעים מה זה הספיקים. אתם יודעים את כל הנוסחאות שמתקשרות למעגלי זרם שם. אבל את הניסוי הזה ספציפי לא עשיתם. אוקיי, לא עשיתם את הניסוי הזה, אבל את החומר התיאורטי שהניסוי הזה עוסק בו, אתם יודעים. זה סוג אחד של מעבדות חקר. הניסוי השני של מעבדות חקר זה ניסויים שאין לכם בכלל מושג בנושא. כלום, כלום ושום דבר.
אני יודע מה, מתח פנים. אין לכם מושג בכלל זה מנסה לזה מתח פנים. אוקיי. אבל זה איזשהו תחום בפיזיקה. וכאשר יש כזה ניסוי, אז החלק הראשון של הבחינה זה ממש הסבר תיאורטי על הנושא שאתם הולכים בעצם לבחון אותו. בעצם שמה נותנים לכם את כל הנוסחאות שמתקשרות לזה, במטר ומתח פנים, שטח חתך, עומר, כל מיני דברים כאלה, נותן לכם את הכל, כולל נוסחאות. זאת אומרת, בעצם לימוד ממוקד על הנושא, כדי שתוכלו לדעת עם איזה נוסחאות לעבוד. אוקיי, אז זה יהיה לכם הסבר, והנוסחאות יהיו כבר כתובות לכם שם, זאת אומרת, כל הנוסחאות שאתם תצטרכו לעבוד איתן, יהיה כתוב שם. ומן הסתם, אתם תצטרכו לאמת את אחד מהנוסחאות. מאוד מאוד דומה, נגיד, קחו את הקעה מתח הדקים, אוקיי, הנוסחה של קעה מתח הדקים, זה מתח הדקים שווה לקעה פחות RI. אוקיי, אבל אם נגיד לא הייתם יודעים את זה, והייתי רוצה לכם ניסוי חום, ניסוי כזה, והייתי אומר לכם, יש סוללה, יש לה מתח הדקים שיוצא בין ערכי הסוללה, יש לה מקור אנרגיה שהיא נותנת לה, שהיא נותנת מספקת, זה הקעם שלה, יש לה התנהלות פנימית, ויש לה זרם של זרם דרך הסוללה. הקשר ביניהם זה, מתח הדקים שווה לקעם פחות IR, ואז הייתי מראה לכם מה אתם צריכים לעשות, לשים מד מתח כאן, מד זרם כאן, למדוד וכו', אבל את הנוסחה הייתי נותן לכם, ואתם עכשיו צריכים להתחיל לאבד את הדברים. זאת אומרת, אתם לא צריכים לפחד מזה שזה נושא שאתם לא מכירים אותו. אתם תקבלו את כל האצבע שצריך, וכל הנוסחות שצריך. לפעמים זה אפילו עדיף, כי זה לא יושב על איזה שכמו שאתם צריכים לדעת, ומסתמכים על מה שאתם אומרים לדעת, ואולי אתם לא זוכרים אותו. אז לפעמים זה עדיף. החלק הבא של הניסוי זה להרכיב את המערכת. עכשיו, הרכבת המערכת זה באמת הדבר החשוב ביותר. אם אתם לא תרכיבו את המערכת בצורה נכונה, כל הניסוי הלך, כל התוצאות הלכו פרש, ובסופו של דבר לא יהיה לכם שום דבר, כי לא הרכבתם את המערכת בצורה נכונה. עכשיו, אתם לא אמורים להתבלבל, אבל בבחינה זה קורה, ולחץ יכול ליצור מצב שבו אנחנו מתבלבלים. אז קודם כל כדי לא להתבלבל, לקרוא טוב טוב, שורה שורה, הרבה פעמים גם זה מלווה בסרטוטים, לראות שהסרטוט ממש דומה למה שאתם עושים. איפה שמים את הסרגל, איפה מחברים את זה, איפה שמים את זה, לבדוק טוב, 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 שתהיו בטוחים שהמערכת שלכם מחוברת בצורה נכונה. היה לי תלמיד, היו כמה, אבל אחד מהם זה אני זוכר, כי זה היה משהו מאוד ייחודי, היה ניסוי שנמדוד מה שנקרא עוצמת אור. זה היה איזשהו נורה, והיה איזשהו חיישן שכמובן קירבו אותו לנורה והרחיקו אותו מהנורה. והחיישן היה מובנה לכיוון הנורה. אותו תלמיד לקח את המערכת, ובטעות שם את החיישן הפוך. כך שהוא קירב את החיישן לנורה, או התרחק, לא היה הבדל, עוצמת האור אותו דבר. בעצם מה שהחיישן מדד זה עוצמת האור של החדר. והוא עשה את כל הניסוי, והאח הבא, ועשה את הגרפים, ואני מסתכל על הגרף שלו בסוף, ואני רואה שהגרף בכלל לא דומה לדברים שום דבר אחר, ואז אני מסתכל על המערכת שלו, ואז אני רואה שהמערכת שלו היא לא נכונה. ואני אומר לו, אבל למה אני חייבת ככה? תסתכל על מה זה. ואז הוא בזבז מלא זמן. לא משנה, בסוף הוא הצליח. הוא עשה את הניסוי פעם שנייה, והוא הצליח. אבל זה סתם זמן שהלך לאיבוד. אז תסתכלו טוב טוב, תרכיבו את המערכת בצורה טובה, ואם אתם מתלבטים ואתם לא בטוחים במה שאתם עושים, יש לכם שתי אופציות. אופציה אחת, חוכמת המונים. אתם נמצאים בכיתה, מסביבכם נמצאים מלא תלמידים, שכולם עושים את אותו דבר כמו שאתם עושים. תראו שהמערכת שלכם היא כמו מערכות של החבר'ה האחרים. לא עשיתם משהו שהוא לגמרי שונה מאחרים. זאת אומרת, צריך להיות איזשהו היגיון, לא יכול להיות שאתם תעשו משהו אחד וכולם עושים משהו אחר.
זה אחד. שתיים, המורה נמצא בתחילת הבחינה, המורה נמצא איתכם בתוך המעבדה. יש לו זכות להיות איתכם שם, ואם אתם מתקנים בקושי להרכיב את המערכת, אתם רשאים לבקש ממנו עזרה. ואותו מורה אמור לעזור לכם להרכיב את המערכת, ובסוף כמה שהוא עושה, הוא רושם בסוף הבחינה איזה עזרה הוא נתן לכם. כך שבסופו של דבר יורידו לכם מעט נקודות על הרכבת המערכת, אבל תוכלו להמשיך הלאה ולעשות כל הניסוי ולקבל את כל הנקודות האחרות. אז יראו לכם רק 5 נקודות ולא בגמר. אבל תוכלו לעשות את הכל. אז תהיו בטוחים שהכל טוב ויפה, ואז תמשיכו הלאה. אוקיי. ביצוע מדויק של כל מה שנאמר. תשימו לב טוב, תעברו שורה, שורה. תסתכלו טוב, טוב מה אומרים לכם. תוודאו שכל מה שאומרים לכם, אתם בדיוק עושים, אחד לאחד. אל תקצרו תהליכים, אל תקפיצו קדימה, תעשו כבר הדברים לכם שלא אמרו לכם לעשות. ראיתם טבלה, לא אמרו לכם לעשות טבלה, אבל אתם כבר חושבים שאתם יודעים מה אתם צריכים לעשות, ואתם לא מתחילים לעשות טבלה. לא, יהיה רשום לכם מתי למנות הטבלה ובאיזה ערכים למנות הטבלה. אז תעשו בדיוק מה שאומרים לכם. זה ממש מובנה, זה סעיף אחרי סעיף, אל תקפצו. בכל סעיף תבדו שעשיתם את הסעיף. אוקיי, הדבר הבא, חזרה על ניסוי מספר פעמים לפי הנדרש. מה זה אומר? יש שתי סוגים של ניסויים, כולם ניסויי חקר. ואז אומרים לכם לעשות את הניסויים, מסבירים לכם בדיוק איזה מדידות אתם צריכים לעשות. עכשיו אתם צריכים להחליט כמה פעמים אתם צריכים לעשות את המדידות האלה. עכשיו, לפעמים אתם צריכים להחליט ולפעמים לא. מה זה אומר? אם יש לכם טבלה סגורה, ובה יש לכם 6 שורות, זאת אומרת, יש לכם 6 אפשרויות להכניס שם נתונים. לכן, דבר כזה, זה נקרא מצב שבו אמרו לכם בדיוק כמה מדידות להוציא. 6 מדידות. אם נתנו לכם מה שנקרא טבלה, אבל היא לא סגורה, היא פתוחה. זאת אומרת, אומרים לכם את הגדול, תמדדו כמה שאתם רוצים. אתם רוצים למדוד 2, תמדדו 2, תמדדו 10, תמדדו 10, תמדדו 20, תמדדו 20. במצב כזה, הדיפולט זה תמיד 10 מדידות. 10 מדידות זה מצב אופטימלי. לרוב עושים 10, אם הניסוי מורכב, אז הם סוגרים את הטבלה ל-5 או 6 מדידות, כדי שלא תעשו יותר מדי מדידות, כי זה ייקח יותר מדי זמן. אז תשימו לב, טבלה פתוחה אתם עושים 10, טבלה סגורה אתם עושים בדיוק כמה שצריך. טוב, הולכים לסרטט גרף. הרי בסופו של דבר אתם עושים ניסוי, יש לכם מדידות, גורם אחד שאתם משנים, גורם אחד שנמדד, מודדים, טק, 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 ובסוף אתם צריכים לעשות. רובי, אני לא שומעת אותך, יכול להיות שזה רק אצלי ואולי זה אצלך? למה גרף ליניארי? שתי סיבות. סיבה אחת, זה הגרף היחיד שאנחנו מסוגלים לסרטט. חוס הרגל, טק טק ירוקה. פרבולה אני לא יכול לסרטט. אני יכול להראות איך היא נראית, סופקת, בוכה, אבל אני לא יכול לסרטט בצורה מדויקת. קווים, אין לי בעיה. האמת שגם פה יש לי בעיה, צריך סרגל. כי בלי סרגל אני לא מסוגל לעשות את הקו. אבל לפחות סרגל יש לי, ואם יש לי סרגל אני יכול להעביר קו ליניארי, ואם אתם עובדים באקסל, אז בכלל החיים יותר פשוטים. אז האקסל מעביר. אבל ברעיון הכללי, הגרפים תמיד יהיו גרפים ליניאריים, או שואפים בקרש של גרף ליניארי. גם אם הגרף בהתחלה לא יהיה ליניארי, סעיף אחרי זה יבקשו לסרט סרטוט אחר, כך שהגרף יהיה ליניארי. עכשיו, איך אני מעלה נקודות? אז קודם כל, לעלות נקודות זה פשוט העלאה של נקודות. באקסל קוראים לזה גרף
XY, וזה פיזור XY. מה זה פיזור XY? אני פשוט מעלה נקודות. עשיתי ניסוי, יש לי ערכים של ציר אנכי, ציר אופקי, אני פשוט מעלה את הנקודות כמו שהן. אם זה בדף רגיל, שאני בעצם עשיתי דף מילימטר, אני פשוט מעלה את הנקודות, ואם זה באקסל, אז האקסל עושה. קחו בחשבון שכשאתם עושים את זה בדף מילימטרי, הנקודות צריכות להיות מפוזרות כמה שיותר על הגרף. זה אומר, לא יכול להיות שהנקודות יהיו אך קצת כזה, אוקיי? הן חייבות להיות בערך על כל הגרף שלכם, על כל הגרף. ורק נקודות. אחרי שאתם מסתכלים נקודות, אתם מתבקשים להעביר קו מגמה. אבל הקו מגמה שאתם מתבקשים להעביר, אתם צריכים בעצם להוכיח שבאמת הקשר הוא קשר עניין. זה אומר, כשאתם בוחרים מראש את הצירים שלכם, אתם חייבים לוודא שהקשר בשתי הצירים זה קשר ליניארי. ואם הקשר הוא לא ליניארי, אז אם מבקשים לכם, איזה משתנה חדש נבחר כך שהקשר יהיה ליניארי? כמו לדוגמה, אני לוקח גוף ונותן לו ליפול נפילה חופשית, ואני בודק את המרחק שהוא עובר וכמה זמן לוקח לו ליפול. אוקיי, זמן הנפילה, אוקיי, תלוי בעצם, תלוי ב-X, אתה נכון ה-X תלוי בזמן הנפילה, ואני צריך לחפש את הקשר, הקשר מה אומר? X שווה ל-חצי GT בריבוע. אם אני אעשה גרף של X ו-T, אני אקבל פרבולה, כי הקשר הוא קשר ריבועי. אבל פרבולה לא נסרטט. אז מה אני אעשה? אני אקח משתנה חדש, המשתנה החדש שלי יהיה T בריבוע. ואז אני אעשה גרף לא X ו-T, אלא X ל-T בריבוע. בין שניהם עכשיו יש קשר ליניארי. ואז כשאני אראה שהקשר הוא ליניארי, יש לי את ההצדקה להעביר את הקו מגמה. עכשיו, מה זה קו מגמה? למה הקו לא עובר בין כל נקודה ונקודה? כי יש גורמי שגיאות. כשאנחנו עושים את הניסוי, המדידות לא מדויקות, ויש כל מיני גורמים אחרים שבעצם יוצרים לי כל מיני אחוזים של אי דיוקים כאלה ואחרים. ולכן אני מעביר קו בין הנקודות. עכשיו, מה זה אומר בין הנקודות? זה אומר שלא יהיה מצב שבו יהיו נקודות רק מעל, או נקודות רק מתחת, או לא יהיה נקודות מאוד מאוד רחוקות ונקודות מאוד מאוד קרובות, אלא אני אנסה להעביר את הקו כך שהנקודות יהיו מפוזרות סביב הקו, גם מעל, גם מתחת וכמה שיותר קרוב. מצידי, שלא תהיה אף נקודה על הקו. תסתכלו במקרה הזה למשל, בכוונה עשיתי את זה כאן, אין פה אף נקודה שנמצאת על הקו. אבל עדיין הקו הזה, זהו קו המגמה. זה הקו שמאפיין את הנקודות האלה. כל הנקודות לא נמצא על הקו, כי יש גורמי שגיאה. כי יש אי דיוקים כאלה ואחרים. ולכן הן לא נמצאות על הקו, הן נמצאות סביב הקו. אוקיי. אחרי זה, כשאני מוצא כבר את הקו, עבר את הקו, אני צריך למצוא את מה שנקרא את שיפוע הגרף ונקודת החיתוך. לפי המשוואה הליניארית מהצורה של y שווה mx ועוד n, ועוד b, לא משנה איך אתם עושים מתמטיקה, ואז יש משמעות גם לחיתוך וגם לשיפוע. עכשיו, כשיש משמעות גם לשיפוע וגם לחיתוך, אנחנו צריכים למצוא גם שיפוע וגם נקודת חיתוך. איך מוצאים שיפוע? שתי נקודות מהקו עצמו. זה אומר, אני לא לוקח את הנקודה הזאתי וזאתי, או זאתי וזאתי, כי שתי נקודות הן בכלל לא על הקו. אם אני אחפש שיפוע של שתי נקודות כאלה, למשל, זה בכלל ייתן לי קו כזה. זה שיפוע אחר לגמרי. אני לא שיפוע של הקו הזה. לכן אני צריך נקודות מהקו עצמו. זה אומר, אני הולך ואני בוחר שתי נקודות. אוקיי? אני בוחר שתי נקודות. אני בוחר נקודה אחת בצד אחד, נקודה שנייה בצד אחר.
והנקודה צריכה להיות נקודה. זאת אומרת, אני ממש הולך אל הגרף ומוצא, בוחר לי נקודה אחת כאן, בוחר את הנקודה הזאת למשל, ועכשיו אני פשוט מחפש את הערכים. מוריד אנך לציר האופקי, מוריד אנך לציר האנכי, ומחפש את הערכים שלהם. וכשאני מוצא שיפוע, אני לוקח נקודות כמה שיותר רחוקות אחת מהשנייה. כי אם הנקודות יהיו קרובות אחת לשנייה, האחוז השגיאה שלי יהיה מאוד גבוה. לכן אני לוקח כמה שיותר נקודות רחוקות אחת מהשנייה. עכשיו שימו לב, כל מה שאמרתי לכם כרגע, זה נכון, כאשר אני בעצם צריך לסרטט את זה בעצמי, על דף מילימטר. אבל אם אני עושה את זה באקסל, אז כדי לדעת מה השיפור ומה החיתוך, כל מה שאני עושה, אני פשוט מבקש ממנו, הראה לי משוואה בתרשים. הצג משוואה בתרשים. הצגת המשוואה היא מהצורה של y שזה למספר כפול x ועוד מספר, ואז בעצם יש לי גם את השיפוע, כי זה המקדם של ה-x, וגם את האיבר החופשי. אז באקסל החיים יותר פשוטים, כי אז אני בעצם מקבל את זה בצורה אוטומטית. אז החיים יותר נחמדים. אבל אתם צריכים לשלוט באקסל. זה אומר, אתם צריכים לדעת לרשום שמות לצירים, כולל יחידות, כי אתם שולחים את הגרף לבדיקה, ואם לא יהיה לכם את הדברים האלה, יורידו לכם נקודות. אוקיי? אז אתם חייבים לדעת לשלוט בזה, ובאקסל גם כן בדרך כלל דורש ממנו לא רק את הצגת המשוואה, אני גם דורש ממנו שיציג לי מה שנקרא את הארבע ריבוע, שהארבע ריבוע זה בעצם בודק עד כמה נקודות רחוקות מהקו. ככל שהוא קרוב יותר למספר אחד, אז הנקודות יותר קרובות לקו. או שהוא יותר רחק ממספר אחד, אז הנקודות יותר מפוזרות סביב הקו. אוקיי. אחרי שעשינו את הגרפים, יש כמה שאלות שהן שאלות תיאורטיות. חלק מהשאלות, רגע, נחזור חזר רגע לזה, את הקטע של התיאוריה ותוצאות הניסוי. זאת אומרת, כשעשינו את הגרף וקיבלנו את הקשר הליניארי עכשיו, אסמך הקשר שקיבלתי פה, ואסמך הקשר המתמטי שמבחינה תיאורטית אמרו לי, אני יכול למצוא כל מיני קבועים. זאת אומרת, תבקשו ממני למצוא קבוע מסוים, והקבוע הזה כנראה יהיה או בתוך השיפוע, או בתוך נקודת החיתוך, ותמיד זה יהיו שאלות שאחרי הגרף שלכם. עוד דבר שחשוב לדעת לפני זה, כשאתם מעבירים את הקו מגמה שלכם, האם הקו עובר מ-0,0, מהנקודה הזאת, או לא. למה זה חשוב? כי באקסל קודם כל יש אפשרות לבקש ממנו, תעביר את הקו מגמה דרך 0,0. ולכן גם יש אפשרות שאתם עושים סרטוט, אתם יכולים להעביר את הקו ב-0,0. האם הקו עובר מ-0,0 או לא, זה תלוי בניסוי עצמו. ישנם ניסויים שנקודת 0,0 היא נקודה בטוחה. אין לה טעות. ולכן אתם חייבים להעביר את הקו מגמה דרך הנקודה 0,0. אין לה טעות. לדוגמה, בדקתם את חוקו, שהזרם 0, המתח 0, או הפוך שהמתח 0 הזרם 0. אין פה טעות. כאילו, אין טעות. הגרף חייב לעבור מ-0,0. אבל אם אתם עושים ניסוי אחר, כמו גלובלומטר טנגנטי, ששם אתם שמים את המצפן לכיוון מסוים, מאפסים את המערכת, והוא מראה את כיוון הצפון, והוא צריך במה שנקרא מקביל לסליל. כאשר הזרם 0, הסביב צריכה להיות 0. זה ככה אתם קיבלתם את זה. אבל האם באמת המצפן נמצא בול על האפס? אולי הוא במעלה? אולי הוא בחצי מעלה? אין לכם מושג, אתם לא יודעים שבאמת קיבלתם בצורה מדויקת. גם אתם לא מסוגלים לדייק עד כדי כך. לכן בגוונות טנגנטי למשל, לא העברתם את הקו דרך 0,0, או לא חייבתם את האקסל לעבור. עבר, עבר, לא עבר, לא עבר. אז חשוב לדעת האם הניסוי שלכם הוא ניסוי שבו הגרף חייב לעבור מ-0,0 או לא.
שתי שאלות על שתי שגיאות שחוזרות על עצמן הרבה מאוד בניסויים, במבט חקר, ששואלים אותם גם כן אחרי שעשיתם את זה ומצאתם כבר את הקבועים כאלה ואחרים, יש כל מיני שאלות איכותיות. אחת מהן זה שגיאה מוחלטת ושגיאה יחסית. מה זה שגיאה מוחלטת? לכל מכשיר מדידה יש שגיאה מוחלטת. סרגל, השגיאה המוחלטת שלו זה בעצם השנתות שלו. כל סרגל יש השנתות אחרות. יש כאלה שקופצים בסנטימטר, יש כאלה שקופצים במילימטר, יש כאלה בחצי מילימטר. אם אתם משתמשים בסרגל רגיל, בדרך כלל זה שם כל מילימטר. זאת אומרת, יש לכם שגיאה מוחלטת של מילימטר. אתם מדייקים פלוס מינוס מילימטר. אין מה לעשות, אתם לא יכולים לדייק מי איתם מילימטר, אין לכם כזה דיוק. עכשיו, מהי שגיאה יחסית? השגיאה היחסית, כשמה כן היא, היא יחסית למה שמדדנו. מה זה אומר? אם אני מודד עם סרגל, ויש לכם סרגל, ואתם מודדים עם סרגל שהשגיאה המוחלטת של זה מילימטר, ואתם מדדתם מרחק של 5 מילימטר. מהי השגיאה היחסית? השגיאה היחסית זה בעצם, שוב, אחד ביחס למה? לחמש. זה אומר, יש לכם שגיאה של 20%, כי זה 1/5. אבל אם תמדדו 100 מילימטר, אז השגיאה היחסית שלכם זה 1/100. זה מאית. זה אומר, ככל שתמדדו עם אותו סרגל, עם אותו מחשב מדידה, ערך יותר ויותר גדול, השגיאה היחסית תהיה יותר קטנה, ולכן אתם תהיו יותר מדויקים במדידות שלכם, כי זה פחות טעות. אז זה ההבדל בין שגיאה מוחלטת לשגיאה יחסית. הרבה פעמים שואלים את זה במדידה, נגיד הראשונה, מדידה השישית, האם השגיאה היחסית אותו דבר, קטנה או גדולה? אז ככל שאתם מודדים ערכים יותר גדולים, השגיאה יחסית נהיית יותר קטנה, כי הערך עצמו יותר גדול. אוקיי, לגבי הניסויי חובה, אתם חייבים לדעת את הניסוי עצמו, כי ישאלו אתכם שאלות שקשורות לניסוי. אם זה חוק שני של ניוטון, למה העברתם מסה מהסלסלה לעגלה? אז כמובן, כדי לשמור על מסה קבועה ולראות איך הכוח משפיע על התאוצה. וחילופים, למה מוציאים מסות ומשאירים את המסה בסלסלה קבוע? זה כדי שהכוח יהיה קבוע, ואז אני בודק איך התאוצה תלויה במסה. זאת אומרת, אני פעם מודד את התאוצה כתלות בכוח, ופעם תאוצה כתלות במסה. זה בעצם שתי הבדיקות שלי. אז אתם חייבים לדעת את הדברים, אתם חייבים לדעת איך נראית המערכת, אוקיי? לתאר את הניסוי. מה הם גורמי השקיעה בכל אחד מהניסויים האלה? מה משפיע? האם חשוב שזה יהיה מאוזן במערכת? ואם זה לא מאוזן, איך זה ישפיע? אז אם זה לא מוזר, נכנס כוח נוסף, רכיב של MG. אוקיי? זאת אומרת, בעצם כל אחד מהניסויים האלה, אתם צריכים לדעת, כך ששאלו אתכם שאלות תיאורטיות, בדרך כלל משהו כמו איזה 2-3 שאלות כאלה, אתם יכולים לענות. אתם יכולים לתרגל את השאלות על הנושאים האלה, בניסויי, מה שנקרא ניסויי חקר משנים עברו. לכו ל... לניסויים של שנת 22, 23 וכו' ומטה, ואז נסתכל על שאלות של ניסוי החובה, כי השאלות הן בערך פלוס מינוס אותו דבר, ואז לראות אם אתם יודעים לענות עליהם או לא יודעים לענות עליהם. אז זה הניסוי החובה, ועכשיו זה הזמן לשאלות. יש כאן שאלה אחת ששאלו בצ'אט. שאלה אחת. כן, זה הכל. מתי זה לא יהיה גרף ליניארי? יכול להיות שזה לא יהיה גרף ליניארי? כן, כן. יכול להיות שזה לא יהיה גרף ליניארי, כי אם הקשר הוא לא קשר ליניארי, והקשר הוא נגיד 1/K, אז הגרף לא יהיה קשר ליניארי, אבל כדי בסופו של דבר להוציא נתונים מתוך הגרף, אתם תצטרכו תמיד לחפש את הקשר הליניארי. ואז ישנם מצבים
מי שבאים מבקשים לסייץ ראשון ולראות שהקשר לא ליניארי, ואז אומרים לכם, אוקיי, עכשיו תבחרו משתנה חדש כך שהקשר יהיה ליניארי. לרוב זה לא, לרוב מההתחלה מבקשים משתנה חדש כדי שהקשר יהיה ליניארי, כי רק בקשר ליניארי אני יכול למצוא שיפוע בנקודת חיתוך. אז זה לרוב, אבל לפעמים ישנם בגרויות מסוימות שהקשר בהתחלה לא היה ליניארי וביקשו לסרטט אותו, אז באקסל פשוט סרטטנו אותו, ואז סעיף הבא אחרי זה היה הסרטוט של גרפים. מה אפשר לשאול שלא היה שגיאות מוחלטות? אז מה היה השגיאה המוחלטת של הסרגל, נגיד? אז במקרה הזה מילימטר, או מכשיר אחר. אז זה נקרא שגיאה מוחלטת, לבדוק את זה. ועוד דבר של שגיאה מוחלטת, למשל אתם צריכים לחשב, אוקיי, את תאוצת המפלה החופשית. והתאוצה, אתם יודעים כמה היא? 9.81. עשיתם ניסוי, ודרך הניסוי מצאתם את התאוצה, ויצא לכם שהתאוצה זה 8. אוקיי. אז גם כאן יש מה שנקרא שני סוגים של שגיאות, שגיאה מוחלטת ושגיאה יחסית. השגיאה המוחלטת זה בעצם ההבדל בין 8 ל-9.8, שזה 1.8. זה השגיאה המוחלטת, ששגינו ב-1.8. אבל מה זה השגיאה היחסית? האם 1.8 זה הרבה או קצת? אז מה שאנחנו עושים כדי למצוא שגיאה יחסית, אנחנו לוקחים את השגיאה המוחלטת הזאת, שזה 1.8, ומחלקים בתוצאה שהייתם אמור לקבל, ב-9.8. ואז אני רואה עד כמה אני טעיתי, וזה יותר מעניין. השגיאה המוחלטת היא לא חשובה. כשאני אומר שהשגיאה שלי זה 1, זה לא אומר לי כלום 1. האם ה-1 הזה זה ביחס ל-1? אז וואלה, יש לי 50% שגיאה. אבל אם ה-1 הזה ביחס ל-100, 100%, 100% זה כלום. זאת אומרת, כשאני הולך לעשות את השגיאה, השגיאה היחסית היא הרבה יותר חשובה. אוקיי? אז זה לגבי השגיאה, וזה מה ששואלים. מה השגיאה? מה זה? איך אפשר להקטין שגיאה יחסית? אז ככל שאני אמדוד ערכים יותר גדולים, אז אני מקטין שגיאה יחסית. איזה ניסויי חובה? אז אמרנו, יש את שני החשמל, שזה כמה מתח הדקים וגלבנומטר טנגנטי, אלה שתי ניסויי חשמל, ובמכניקה לא הגדירו במדויק, במכניקה נתנו אפשרות למורים לקחת כל שתי ניסויים, אז בגדול במכניקה בדרך כלל זה חוק שני של ניוטון, עם העגלה והסצה שאמרתי, ונפילת גופים. שהם נותנים לגוף ליפול, זה לא נקרא נפילת, זה לא נפילה חופשית, כי יש חיכוך וכל הדברים האלה, אבל זה נקרא נפילת גופים. אוקיי. כן, אפשר אחד באחד. בדרך כלל שואלים רק שאלה אחת, אז וגם יש אפשרות תמיד בחירה של שאלה אחת בתוך שתי שאלות, אז אפשר.